כל גבול. מה זה? את יודעת שזה חוצפה מצידך? את יודעת את זה? היא חיממה אותה, היא חיממה את האיש. את יודעת שאת מחכה פה ואת מעכבת אותה? את יודעת שאת מעכבת אותה? זה השיא החוצפה שלך, את יודעת? אם אני את עושה את זה, זה לא יבש. אני לא רוצה להגיד. את לא רוצה? אז מה זה שייך אני ציורה לא יש לי דברים, יש לי את הדואר. כן? נו אז מה זה מעניין אותי? לא נכנסים אבל אני צריכה לקחת מספר ולהכניס אותם בזמן שלך. למה את מסתכלת עליי? סליחה, למה נשמה? אני ממהרת. והיא מחכה אבל פה את גם... עכשיו ממשיכה לעכב. כן? יש את הדואר. מה זה מעניין אותי מה את הדואר שלך? גם לי יש את הדואר, אז מה? אז תתחיל להגיד לי את הדואר. לא, אני לא אמורה, אני צריכה לקחת את זה בדואר שלי. זה שיא חוצפה. היא לוקחת בדואר. את שומעת? היא לוקחת בת הדואר. גם אני יש לי בת הדואר. סליחה, יקירתי, זה שיא החוצפה מצידך. היא עכשיו מקבלת את השירות ממך, הוא מחכה, אני מחכה, היא מחכה, ואת אמורה לקבל תיבת דואר. גם לי יש תיבת דואר, אז מה? זה חוצפה. בשביל לחכים. חוצפה? את צריכה לחכות. מה זה הדבר הזה? אני חשבתי שהיא מסתדרת את הדברים שלה, אמרתי מילא. היא מחכה, אישה שבקושי עומדת על הרגליים, אני באתי אחרי יום עבודה, והגברת מחתימה אותה כדי לקבל עוד תיבת דואר. תמשיכי להסריט, את רוצה גם שתסריט אותך גועל נפש, זה התנהגות של אנשים. ממש זה לא יפה. אני מחכה גם לתיבת דואר, אני בבוקר הייתי בתיבת דואר, אז מה? לקחתי מספר. כן, כן. מה? לא, אני לא אחכה, אני אתן לאנשים לחכה. לא, זה חוצפה. זה ממש חוצפה. כן, זה ממש חוצפה מצידך. האישה עומדת בקושי, אנשים נעומדים לפניה, למה אני לא נכנסת? גם השונה, חוצפה, שאני אעוף לה מהעיניים. לא עובדים בשבתות, לא עובדים. תדע אותנו עם האינטרנט, חושבת שיש לי לא סתם, את רוצה תמשיכי להסריט. את רוצה, ניתן לך תמונה. שכל עם ישראל לראות את חוצפה שעוברת כל גבול. ממש. כל האנשים האלה מחכים בתור, והגברת באה לי עם הקניות שלה. גם לי יש בתיבת דואר. מה זאת אומרת? יש לי מספר, אני מחכה בנחת ואני ממש ממהרת. ואני אחרי יום עבודה. סליחה? לא, אני לא יכולה לתת של מישהו אחר. זה חוצפה שעוברת כל גבול. היא לוקחת מספר, באה עם כל החבילות שלה, מחתימה אותה.